טוב, ערב טוב. ברוכים הבאים לתלמידים. אחרי חודשיים של יובש ולקורונה. זה מעניין שדווקא למחרת של ל"ג בעומר, שבמראה דרזים, אנחנו עוזרים ללמוד אורות. זה הפירוש של אורות של תורת רבי שמעון בר יוחאי. טוב, אז התחלנו את הפסקה ו' באורות התחייה. אני מתאר לעצמי ששכחתם, כי עברו כבר כמעט 3 חודשים. אז נתחיל מחדש. בסדר? שומעים את הטקסט? אורות התחייה, פסקה ו'. חיים אנו עם הציורים הרוחניים שבשאיפה של נשמת האומה. אנחנו לא נקרא את הכל כי לא קראנו, נסביר ישר. מה זה ציורים? תפיסות, הבנות. מה זאת אומרת תפיסות? הבנות. מה זה לצייר בעברית? אתה יודע מה זה לצייר? אני לוקח את, מצייר את הבחור החמוד. הוא קיים באופן אבסולוטי מוחלט. עכשיו זה נתפס אצלי על הנייר, נכון? במקום לתפוס בנייר, אפשר לתפוס במוח, כן? זה תפיסה, זה מושג. נכון? יש מציאות, יש מושג. מושג זה מה שאתה משיג במציאות. זה הבנה, תפיסה. בסדר? אז חיים אנו עם הציורים הרוחניים שבשאיפה של נשמת האומה. כלומר, הגורם המרכזי שנותן לנו חשק לחיות, נמשיך לחיות, נמשיך לפעול לו. זה הציורים הרוחניים שלנו. כלומר, האומה הישראלית, יש לה שאיפות. הוא ברא אותה, והציב בפניה יעדים, אידיאלים. והאידיאלים האלו הם סיבת קיומנו, ומה שנותן לנו מוטיבציה להמשיך לחיות. היו תקופות שבאמת לא היה לנו חשק לחיות. כשאתה חי במחנה השמדה של אושוויץ, כעיקרון אין לך כל כך חשק לחיות. ובכל זאת נלחמו כדי להמשיך לחיות. וגם כשאתה יוצא מאושוויץ, וכל המשפחה שלך הושמדה, אשתך וילדים וכו', מי יש לו כוח וחשק להמשיך לחיות? אנחנו רואים לא רק שהיה להם חשק וכוח, הלכו והתחתנו והקימו משפחות מחדש. מה דוחף את עם ישראל לעמוד באתגרים כאלו באופן בלתי יאומן? האחיזה באידיאלים הנצחיים של האומה. ומהם האידיאלים האלו? להפוך את העולם הזה לעולם טוב. זה התפקיד של עם ישראל. על זה אנחנו עובדים אלפי שנים. קיבלנו לידיים עולם רע מאוד, של אחת בהיסטוריה, אברהם אבינו, סדום ועמורה. שזאת הייתה האווירה הכוללת של כלל האנושות, אלא שסדום ועמורה הגזימו, הפריזו על המידה, לכן היה צריך להשמיד אותם. כולם היו ככה. ואברהם אבינו מחליט עכשיו לשנות את הכיוון של ההיסטוריה. לשחות נגד הזרם, לכן הוא נקרא אברהם העברי, כל העולם מעבר אחד של ההר הוא מעבר השני. ולא רק שהוא שוחה נגד הזרם, עם הזמן הוא מצליח להפוך את הכיוון של הזרם. מה נצווה את בניו אחריו? כלומר, בניו של אברהם אבינו, האומה הישראלית, הם ממשיכים את המפעל החינוכי של אברהם. שנהפוך את האדם טוב וישר, כפי שהוא במהותו, כפי שהוא בטבעו. כי האלוהים עשה את האדם ישר. אחר כך הם ביקשו חשבונות רבים, נסתבכו, ונפלו לכל מיני יצרים שפלים. אבל לא טוב להם עם זה. הם עושים את זאת כי זה קל, זה נוח. אבל אחרי שהם עושים את זאת, מרגישים רע ומר, כי זה נוגד את ידיעותם. אז עם ישראל הוא אמור להציל את האנושות מכל המכאובים הרוחניים האלו, ולהביא אותה לאושר. זה כל תפקיד התורה, זה כל תפקיד של קיומו של עם ישראל. אז הציורים האלה, התפיסות, האידיאלים האלו, זה מה שמחיה אותנו. עכשיו, כל מקום שניצוצות אור הללו גנוזים שם, הננו מקושרים אליו בקשר של נשמה, של חיים,
של כל הוויתר. כלומר, לפי מה אנחנו מדרגים את עוצמת הקשר שלנו עם דברים מסוימים? יש לך כל מיני קישורים בעולם. אתה קשור לאבא שלך, אתה גם קשור לנעליים שלך. זה לא אותו סוג של קשר. לפי מה אנחנו מדרגים? כל דבר שיש בו יותר אלוקות, אנחנו מחוברים לזה. בחיבור של חיים. יש הבדל בין חיבור של חיים ובין חיבור מקרי. למשל, החיבור ביני לבין המכונית שלי זה חיבור מקרי. חיבור של אמצעי, אינסטרומנטלי, מה שנקרא. לעומת החיבור ביני לבין אשתי, לבין בני, לבין אבי, זה חיבור מהותי. זה לא אמצעי למטרה אחרת, זה מטרה כשל עצמה. אמצעי אפשר להחליף. אומרים לך, כך הרבה כסף תן לי את המכונית. בסדר, כך. כך הרבה כסף תן לי את אשתך. לא. מה, כזה עכשיו? 2 מיליון, 3 מיליון, לא, אפילו מיליארד. דקה, לא דקה, לא שנייה, לא כלום. זה קשר של חיים. בסדר? אז כל דבר שיש בו את אותם ציורים רוחניים, כלומר שמקדמים את אותה מטרה נשגבה של עם ישראל, יש לנו איתו קשר של חיים. עד כדי מסירות נפש. אם באים למשל לאיראן, לרצוח את בנך, אז תעמוד כנגד, בכל מחיר, אפילו במחיר של עיבוד החיים שלך. את השיעור בפייסבוק? הוא בלייב, כן. עכשיו אומרים לי שתגידי מי שאומרים שזה לא אומר שהם לא עושים. זה בטוח. הלייב שלי בטוח. לא זה לישיבה. זה אומר שהוא... רגע, יש לי שני פייסבוק. פייסבוק של הרב, לא של הישיבה. בסדר? בדיוק שיש פייסבוק. אז עוד פעם, כל מקום שניצוצות אור הללו, כלומר, את אותם אידיאלים גנוזים שם, הננו מקושרים אליו בקשר של נשמה. לא קשר של אמצעי, אלא קשר של מהות, קשר של חיים. של כל הווייתנו. בין שיהיה מקום זה מקום ממשי, כמו ארץ, ארץ ישראל, בין שיהיו מעשים, שהציורים האלה כמוסים ביסודם, מצוות. מצוות זה הדרך הגופנית לבטא את אותם ציורים. בין שיהיו מחשבות ורעיונות מאיזה מין שיהיו. כלומר, יש בתורה דעות. לפני שיש מעשים, יש דעות. התורה זה לא קטלוג של התנהגויות. וקודם כל, תפיסת עולם. התורה מלמדת אותנו איך להתייחס לעולם, לקבוע נורמות, לטוב, מה רע, לתפיסות כל זה. אז, אם באים, זה בהמשך, תגידו, מי שבא לקוץ סעיפים הללו, או מי שממעט את חילם, כלומר, את עוצמתם, את כבודם וחשיבותם אצלנו, מזלזל, עושה את זה מזולזל בינינו, וחשיבותם אצלנו, הרי הוא ממעט את לשת חיינו, ולנגדו אנו מתקוממים בכל מלוא כוחנו. באים לגעת בארץ ישראל, כל עם ישראל יוצא למלחמה. באים לגעת ביהודי אחד, כל עם ישראל יוצא להגנתו. באים לגעת במצווה אחת ולבטל אותה, כל עם ישראל צריך לצאת למלחמה. באים לגעת בדעה אחת של התורה, למשל, שאומרו, מי אמר שיש רק אופן אחד של משפחתיות, של אבא ואמא, אולי אבא ואבא, אולי אמא ואמא, מלחמה, חלחיז מלחמה, כי אלו הם יסודות אמונת ישראל, שהם הם החיים שלנו, זה סיבת החיים וזה תכלית החיים שלנו. והרבה יותר חשוב מכל דבר, כי מהדעות נגזרות אחר כך ההתנהגויות, המעשים, המידות וכו' וכו'. אז לפגוע בדעות הישראליות זה לפגוע בלוז החיים שלנו.
ויש על כך לצאת למלחמה ממש. כלומר, כשאני אומר מלחמה, אני לא מתכוון לשום אלימות, במיוחד שזה מוקלט, חלילה וחס, כי תצא למלחמה לא אליך ולא על אחיך. מדובר במלחמות דעות. לא לוותר על קוצו של יוד של המצדה של תורה. אנחנו לא מצליחים, מצליחנו אינטימידיישן, מה שנקרא. לבייש אותנו, שנרגיש לא נוח להגיד את האמת המוחלטת של התורה, בגלל שזה לא אין, בגלל שעושים לך לינץ תקשורתי, לא סופרים אותם, הם לא מעניינים אותם כקליפת השום. מי שמעיז לומר דעה אחת שמתנגדת בכיהו זה, באמיתתה של תורה, קליפת השום, לא קיים. לא מעניין אותי מה התפקיד שלו, הוא לא משחק תפקיד, זה לא סופר אותו בכלל. מוחק אותו לחלוטין. אני אוחז בדעה שלי ואני אומר אותה בכל תוקף, ואף אחד לא יבייש אותי לומר את האמת התורנית. ככה האדם ירא שמיים אמיתי, צריך להגיד. באותה חומרה, כאילו באו עכשיו מחבלים ושבו חייו של צה"ל. כל צה"ל צריך יוצא למלחמה. מה, זה לא משתלם, אתה מסכן כל החיילים של חייל אחד? כן. אני מכריז מלחמה על האומה ממול בגלל שגנבו לנו חייל אחד. כנ"ל אני מכריז מלחמה אם גנבו לנו דעה אחת של התורה. וכנ"ל אם גנבו לי מילימטר אחד של ארץ ישראל. כי כל הבריאות האלו, יש בהן גילוי אופטימלי של הקדושה האלוקית בעולם. ולכן אני צריך לאחוז, כי זה צינורות ההזנה, צינורות החיים בכלל ישראל, וכלל ישראל ביותו לב שבעמים, ושל הוויה בכלל, זה צינורות ההזנה של החיים של כל היקום כולו. מי שקוצץ את זה, סוגר את החמצן במציאות. לכן צריך להכניס מלחמה. מה קורה כשזה קורה בתוך המלחמה? מלחמת דעות. לכן. איך פועלים בסוף פרקטית? אתה שולל מכל מקום, אתה מביא טיעונים, בלי להתלהם, בלי לקלל, בלי לזלזל. קודם כל זה לא עוזר כלום. זה לא מה? לא עוזר כלום. אדם שמתלהם, לא מקשיבים לו. אדם שמקלל בכלל לא מקשיבים לו. וגם שמזלזל, לא מקשיבים לו. צריך להקשיב את הדעה הנאמרת ולפרק אותה מהיסוד על ידי טיעונים שכליים. וגם אם אתה חוזר על זה 100,000 פעם, תחזור, בסוף זה ייכנס. כי האמת תורה את דרכה. ככה מפרקים אידיאולוגיות שקריות. לא על ידי צעקות, בעלבונות, בקללות. רק ילדים ככה מגיעים. חוזר? אתה חוזר, חוזר. הוא אומר לך 2 ו-2 זה 3.2, לא 4. טוב, אני בא לקחת לך 3.3, 4. 3.4, 4. הוא לא זז בין יותר. וזה רק שם? תראה, אני בא לקחת לך, אתה לא זז. אני לא יכול לזוז, זאת האמת. 2 ו-2 זה 4. תקפוץ, תתלהב, תתחגש. לא מזיז לי, 2 ו-2 זה 4. גם אם צריך למצוא את הנפש, גם אם תשים לי סכין בגרון, אני אטען עד הרוח הפי אחרון, 2 ו-2 זה 4. והאמת מחלחלת בסופו של דבר. ככה מנהלים ויכוח. ושקול ללמוד תורה, ודע מה שתשאיר לאפיקורס. אתה לא חייב לדעת חוכמת האפיקורסות כדי לפרק אותה. צריך לדעת תורה. תהיה עם גדלות של תורה, ולכן אתה צריך להיות מצוי בכל מחמני יסודות האמונה הישראלית, שזה אומר ללמוד על הסדר כל ספרי האמונה. אז ברגע שדעה כוזבת נאמרת, מיד עושה לך במוח טיפט, אתה זוכר שהנושא הזה נידון בספר הכוזרי, ואתה תוקף, על המקום. ואתה חייב להיות מעודכן כל הזמן, כל שנייה מה נאמר בחדשות, מה נאמר בכל המדיות, ומיד לכתוב, שתדע לכתוב. וחייבים להעמיד על הרגליים סופיים. אנשים יודעים לכתוב, יודעים לדבר, וזה אתם לומדים תורה. כדי להיות חיילי השם למלחמת הדורות בישראל. וככה להציל את עם ישראל מהכפירה. כי להציל עוד אחד ועוד אחד זה לא עוזר כלום. יש אנשים שחושבים שהאסטרטגיה לחזרה בתשובה זה ללכת למשות עוד יהודי ועוד יהודי ויהודי מהים של החילוניות. זה לא עוזר כלום. כי אם הדעה הכוזבת עדיין קיימת, כפי שהיא הפילה חללים בדור הקודם, היא תמשיך להפיל חללים. צריך להחזיר בתשובה מושגים.
זה הרבה יותר יעיל. כי החזרתי אותך בתשובה, איך עשיתי את זה? כל מה שאומרים זה אב להבולים, יש לנו עוד תארי. זה בסדר, הצלחתי לרגש אותך באיזושהי דרך, אתה נאמן לדבר השם. אחר כך הדרך ממשיכות לזרום, ויש לך מוח, אתה עלול להתפתות. ואם לא אתה מנחה, לכן זה הדרך. לכן צריך להראות את שקרה של אותה דעה ולהפיל אותה. ואז נתחלת את ההשפעה השלילית של כל הכפירה. ויש להשתמש באותם כלים שהכפירה משתמשת בהם. תקופת הרב קוק זה היה בעיקר הספרות, לכן הרב ראה חשיבות רבה מאוד להעמיד על הרגליים סופרים. בישיבת בחזרה, בפרוגרמה של הישיבה, היה אמור להיות לבסיס ליצר האור, ליצר הפועל, שאנשים ילמדו ספרות וילמדו לכתוב בסוף. אבל ככה צריך להיות, כל מי שיש לו כישרון של כתיבה, חייב לכתוב. והיום יש כל מיני יותר באינטרנט, כמו שאתה רוצה, כל הכלים שהמחשבה מועברת עליהם, של המודרנה, של הטכנולוגיה, אתה חייב להשתמש בהם, לעבוד קונטרה לרוחות הכפירה של מפילים, חיילים, חללים, יום יום. וזה בנפשנו, זאת אומרת. זה פיקוח נפש קיומי לכלל ישראל. כי זה מה שהחזיק אותנו במהלך כל הדורות, וזה סיבת קיומנו, וזה תכלית קיומנו. לכן צריך לצאת למלחמה. מי שבא לקוט סעיפים הללו, לקוט זה לחתוך. מי שממעט את חילם, יש כאלו ויותר מתוקמים. הם לא יגידו לך, לא, זה דבילי, זה טיפש. זה טוב, יש עוד דברים. אז כבר היחס שלך התחלק ל-50-50 אחוז. אבל צריך רגישות מאוד מפותחת לשמוע לפי אינטונציה של הדובר. מה שנאמר בין השורות, יש מסר סמוי שמחליש. אתן לכם דוגמאות. יש לצערנו אנשים לא כל כך חכמים שעושים מה שנקרא גול עצמי. יש ספרות דתית, חרדית, הילדים. אז למשל, המתארים, יש תמונה, אישה זקנה מדליקה נרות שבת. יפה מאוד, נכון? אלא שהאישה הזאת היא כולה מקורבנת. אם זה מטפחת על הראש, שלא במיוחד מייפה אותה, חיוורת, כולה רועדת מדליקה נרות שבת. זה הצדיקה. בדף הבא של הספר, זה ספר לילדים חינוכי שיצא לאור על ידי חרדים. בחור רשע, כלומר קיבוצניק, עומד על טרקטור, מלא שרירים, חטוב, יפה מאוד, בלורית ברוח, הנה זה החילוני. אנחנו במחנה של הצדיקים, הנה הרשעים. בלי לשים לב, עם כל כוונותיו החיוביות של אותו מוציא לאור, הוא עשה לעצמו גול עצמי. כילד רואה את זה, הוא הבין מיד. דת זה מוות, חילוניות זה חיים. תראה, זה מלא חיים, מלא עוצמה, מלא שמחה ועליזות וצהלת היצירה והעבודה. וזאת כולה מקורבנת, רועדת, מרגל אחד בקבר. גול עצמי. זה ספר אנטישמי. אז הוא לא התכוון מסכם, פשוט הוא טיפש. אבל יש כאלו עושים את זה לחתפילה. הם לא טיפשים. הם בכוונה. למשל, הם מקשרים בין דתיות לבין ארכיאולוגיה. אתה הולך לעולם חתולות. עכשיו הם לא שמים לב. לא יודע, הם מתוכנתים על ידי מכונות משומנות מאוד של כפירה. שעומדים אחרי זה. עולם חתונה, יש פינה ליציאת ידיים. מה אתה מוצא שם? איזה כלי עתיק כזה שנראה כמו קד מחרש לפני 2000 שנה, איזה ברזון מחומר נחושת כזה. לא הבנת? דת זה שייך לפני 2000 שנה. כשיש לך איזה נוסטלגיה לעבר, לך תיטול ידיים. זה מסרים סמויים. אז אומר הרב, אם אתה רואה דבר כזה, מי צריך לתקוף? לא לעבור את סדר היום. סתם זה משהו שולי לחלוטין שאמרתי. אז שתדעו לכם, וכל המדיות, וזה מלא, זה שופע. דברים שמחנכים אותך לכפירה, לזלזול, לנקמנות,
עושים נורמליזציה של הנקמנות. זה מאוד לגיטימי להתנקם. וככה מסבירים את כל הוויכוחים הפוליטיים, שזה עניין אישי וכו' וכו', ולא מתבשים לומר, כי זה ככה צריך להיות. אדם נורמלי הוא אדם נקמן, אדם ילדותי, אדם כעסן. וככה מזרימים דעות שסותרות לחלוטין. עכשיו, בלי לשים לב, אתה עובר שטיפת מוח סמויה, ולאט לאט, נגד, הצבע הירוק של המוח שלך הופך להיות צבע אדום, אתה לא שם לב. והפכו אותך לגוי. אתה ממשיך בעשייה דתית, ועד לאט התפיסות שלך הופכות להיות גויות. עד איזשהו שלב שתהיה דיסוננס, כלומר אי התאמה בין התנהגות שלך לבין תפיסת עולמך. עשו לך מטמורפוזה של כל האישיות. הצליחו להאהיב עליך מה ששנוי לקדוש ברוך הוא, ולהשניא עליך מה שאהוב לקדוש ברוך הוא, וככה אתה חושב, וככה אתה מגיב, וככה אתה מתרגש. עברת שטיפת מוח. צריך חוש מפותח, אנטנות כאילו של רכות עולד, לזהות מכמה קילומטרים מרחוק, יש פה גורם מסכן, להתקוף מיד. אם יש לך אחריות את כלל ישראל. אתה חייב לעשות את זה כל הזמן. לזה רובי זרם. מי שממעט את חילם, את כבודם, דבר שהיה מכובד בעיניך, הופך להיות מזולזל. לחשיבותם אצלנו. הרי הוא ממעט את לשת חיינו. אתה צריך להגיד כאילו עכשיו חתכו לך את הצינור של החמצן. אין לך זמן עכשיו לנימוסים וכולי, אתה מיד תוקף, אתה רוצה לחיות. אתה רואה, מחבל, מצפל, מסכים לבן שלך, זה הזמן עכשיו לנימוסים, אתה חייב לצאת למתקפה מיידית, להגנה. ככה צריך להבין, לשם חיינו. ולנגדו אנו מתקוממים בכל מלוא כוחם. להמשיך. הייתה שאלה פה? לא. הייתי אצבע באוויר. הרב אמר על הכל מיני תיאורים, עכשיו ראיתי... על המי, על מה? על הכל מיני תיאורים שמציירים את האמונה בדור משהו קטן, עכשיו ראיתי סרטון של אחד הרבנים היום כשהוא מפוצץ הרבה ברשת, שמדבר על עולם הבא, הסרטון מתחיל בזה שיש דרקונים, עולים ויורדים, כל מיני לבת אש פתאום מתפוצצת, זה ממש זעזע אותי. אז הוא שותף למסד את הכפירה בישראל. מתוך כוונות טובות. אתם יודעים שהדרך לגילם זרועה, זרועה כוונת טובות. כי הוא לא למד. הוא לא למד אמונה. וזה מה שטויות. כשהאדם נורמלי שומע הרצאה כזו, הוא בורח מיד. הוא אומר, כן, הנה, הוא נתן לי אישור שהתורה זה פיגור. אז לא בשבילי, לא בשביל בני. פשוט מאוד. אומר הרמב״ם על זה, יש לו בהקדמה למשנה, הוא מדבר על האגדות. הוא אומר, יש שלוש כתות באנשים איך מתייחסים לאגדות. יש כאלו שאומרים, מה שאמרו חזל זה שטויות. לא לאגדות אלו, התמועות. בא איזה בציפור, התלבצה והתביע 70 כרכים, לא יכול להיות. זה סתם אמרו שטויות. טוב, אנשים האלו הם כופרים וכולי. יש קצייה שמבינה את האגדות כפשוטה. והם גאים מכך. הם אומרים בפה מלא, אנחנו מאמינים באמונה שלמה בכל מה שאמרו לנו חז"ל כפשוטו. ומי שלא מאמין, זה חולשה באמונה. אנשים האלה גורמים, אומר הרמב"ם, שבמקום שיגידו רק עם חכם ונבון, הגוי הגדול הזה, אומות העולם אומרות על עם ישראל, רק עם שחל וטיפש הגוי הקטן הזה. הם משפילים את כבודה של תורה. ויש סוג שלישי, מין שלישי, שקשה לקרוא לו מין כל כך ומעט. כאילו תאמר, השמש הוא מין. יש רק שמש אחת. נכון, השמש הוא קטגוריה אחרת, מאשר שאר הכוכבים. אבל אין עוד שמש פה בקרבה, בכל אופן. שבאמת מבינים את הגדות. אומר הרבה. מבינים שהכל דיברו בחידה ובמשל. הכל זה מטאפורות. שום דבר לא כפשוט. יש פה ושם אופן נדיר ביותר שהאגדות מתארות באמת עובדות היסטוריות. אומר המהר"ל, מה הקריטריון? אם יש ריבוי פרטים.
כלומר, היה אדם פלוני שהיה נשוג עם אישה בעל שם כזו, היה להם כך וכך ילדים, הוא גר בכפר פלוני, מיליון פרטיים. פה הם באו להדגיש שבמקרה זה קרה הסיפור הזה. אבל גם אז לא מעניין אותי בכלל שזה קרה. מה שמעניין אותי זה המוסר הסכם שיוצא מהסיפור. אתם יודעים, לא הייתי ממציא סיפור, אבל במקרה היה סיפור כזה. נו, זאת הזדמנות להעביר את המסר, לכן הם סיפרו את זה לתנון. אבל 99.9999 ועד אין סוף, הכל משנים. ומי שאין לו גישה כזו, הוא מבין אותם כפשוטו, שבאמת בעולם העליון תולים אותך בעיניים ומבשלים אותך בצוער או תחת, הוא באמת חושב, הוא אומר, זה שורף, לא כדאי לעשות עבירות. כן, נמנם לא. אבל אנשים רגילים בדור לא כל כך בולים לוקשים כאלו, וגם בינינו כבר לא כל כך מפחדים מייסורים. מי שראה את המוות מול העיניים במלחמות ישראל, רואה את החבר'ה שלו נסחפים בטנק, חיים, ומי שעבר את השואה, שראה את כל הזוועות האפשריות, שאין מילים לבטא אותם, שאפילו הקדוש ברוך הוא אין לו מילים, תביא עליך קללות אשר לא כתובות בספר התורה הזה. למה לא כתובות? כן מילים לתאר. אז עם שראה כאלו איסורים נוראים, הוא מחוסן מפני כל ההפחדות. אנחנו לא יעזור. זה רק מרחיק. אז מצליחים ללקט פה ושם כמה אנשים פרימיטיביים דבילים. אבל אנשים נורמליים, משכילים, שזה מה שמאפיין בעיקר את הדור, זה רק מרחיק. נמשיך. בכללותה של התורה, הכתובה והמסורה, זאת אומרת, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, ובהסתרגות כל ענפיה, כלומר, יש כל מיני חידושים, חידושי חידושים, כולי, ספון, גנוז, הציור הרוחני היותר עליון ומקורי של חפץ האומה. כלומר, מה שהאומה רוצה, החפץ, החורז והעובר, דרך כל הדורות של עם ישראל, נמצא באופן גנוז בתורה. כלומר, מי בעד לכל פרטי הפרטים של הסיפורים, של ההלכות, המתוארים בתורה, ובצוות שלו מאחורה, זה מסר חצלי, שהוא אותו דבר שחרוץ ברצון של האומה הישראלית. מצד מגמת חייה יותר עליונים, בצורה מהירה בכלל הבנתה והרחבתה, בהגיונותיה, בסגנוני הרצאותיה, בתוצאות השקפותיה, על ההוויה, על העולם, על האדם, על היחיד, על החברה, על הטוב, על הרע, על החיים, על המוות. לתורה יש לה מה לומר לכל. כל הסיטואציות שבחיים, על כל הגדולות, כל הזרמים, כל דבר, התורה נותנת לנו מה הנורמה החשיבתית הנכונה. כל זה גנוז בתוך התורה, אבל לפני שזה גנוז בתוך התורה, זה חרות באותיות של אש על משפטם של ישראל. כל אדם ישראל יש לו לא את הדבר הזה. באופן מודע ובאופן פחות מודע. ולכן, כל מה שההבנה וההכרה התורית מתגלה יותר באומה, מתבססת יותר ויותר נשמתה בקרבה, וכוח חיה מתעלה ומתעדר. כלומר, אם הסברנו שאותו אור אלוקי יכול להופיע בכמה אופנים, או על ידי ארץ הקודש, או על ידי מצוות, או על ידי דעות של התורה. וכשאתה אוחז בדברים האלו, אתה מתמלא חיים. כי הם מצוות, אלה המצוות אשר יעשה אותם אדם בחי בהם. המצוות הם הברזים לאפשר את זרימת החיים לתוכך. כאן על ארץ ישראל, ארץ החיים. עצם היותך בארץ ישראל, אתה מוזרם חיים. כאן על הדעות. כל פעם שהצלחת לחשוב, יותר מלחשוב, לאמץ לעצמך, נגיד, דעה מסוימת, שהיא דעה של תורה, אתה חי יותר. אתה בהרבה יותר עוצמת של חיים. וכשיש לך תפיסה שהיא כוזבת, שהיא נוגדת את יסודות האמונה הישראלית, אתה מבחינה מסוימת מת. פחות חיים. סגרת את ברז החיים. לכן, מכיוון שאנחנו אוהבי ישראל, ורוצים שעם ישראל ילך, יתחזק, יסגשג, ושמדינת ישראל יסגשג, צריך להבריא את האומה. במעשים של המצוות, באחיזה בארץ ישראל, ובדעות. והכי חשוב, הדעות.
זה הדבר הכי עליון. כי המרכיב הכי עליוני באישיות שלך, זה השכל. כשאתה בא לעבוד את השם, אתה מביא קורבן. אתה לא מחפש בתוך הצון את הכבשה הכי דפוקה. אתה מחפש את הכי משובח, את זה אתה מביא קורבן. כשאתה בא לעבוד את השם, עם מה אתה בא לעבוד את השם? עם הרגליים או עם המוח? עם המוח. זה הצד הכי משובח באישיותך. אז הצד העילי באישיות שלך זה השכל. אז מה יעזור? שהרגליים שלך הולכות לבית המתחש. הנה, הרגליים דורות. ושם, במקום ללמוד דעת השם, אתה עומד שטויות. ואתה מתמלא מתפיסות הפוכות מהתורה. אז באת לעבוד את השם עם הרגליים, אבל עם העיקר של אישות שלך, לא, לא, אתה לא עובד את השם. וגם עם הלב שלך אתה לא עובד את השם. אתה לא אוהב מה שאתה עושה. לא אוהב את השם, לא אוהב את המצוות, לא אוהב את התורה, לא אוהב כלום. אתה אוהב לעשן סיגריה. זה משמח אותך. אוהב לשתות כוס קפה, זה מענג אותך. עבוד את השם, הוא בדיוק מענג. אז ליבם בעל אימם. מי ביקש זאת? רמוס חצראי. רחמנא ליבא בעי. הלב שלך לא נמצא. אתה נשוי עם אשתך, אבל הלב שלך לשכן הלימוד. אז מה זה יעזור? שאתה מפרנס ומסדר את הבית. היא לא רוצה בעל כזה, היא רוצה את הלב. מסקנה. אתה בא לקדוש ברוך הוא עם מס של מעשים. אתה הפכת להיות רובוט. זה מה שנקרא מכניקה עיוורת. מזוות אנשים מלומדה. הדעות שלך בכלל הפוכות לדעות האלוקיות. והלב שלך גם הפוך. מה שהשם אוהב, אתה שונא. הקדוש ברוך הוא מה שאומר, ואהבת לך כמוך. צריך לאהוב אותם מסכם. אני לא סובל את היהודים. לא, אבל אני מקפיד קלה כחמורה, כל שחמורה. אני לא צריך את העבודה שלך. הלב שלך הוא נוגד את הרגע שהיה צריך להיות נטוע בתוכך. וכן הדעות. יש לך דעות הפוכות. אז אתה מנטוע כמריבונו של עולם. אז מה זה יעזור כל המה של המעשים? והמעשים הם הבסיסים החומריים, הנושא הממשי, שהתיאוריה הגדולה הזאת מנחת בה מאת עוצרותיה. כלומר, יש לנו תיאוריה, יש לנו אידיאל, שבגדול זה להיטיב לכל, כמו שהקדוש הוא טוב לכל ולחמור לכל מעשיו, ומעוניין אותו טוב להיטיב לכל, גם עם ישראל, שהוא הגילוי התימני שהקדוש הוא רוצה להיטיב לכל. עכשיו, יש דרכים מאוד מדויקים איך מטיבים לכל. התרגום בשפת הגוף של אותו אידיאל זה המצוות. זה הבסיס החומרי שבתוכו יש את אותו אידיאל. אז המעשים הם הבסיסים החומריים, הנושא הממשי, והתיאוריה הגדולה הזאת מנחת בה מתוצרותיה. לכן, כפי אותה המידה שתתגדל ההבנה התיאורית, בגדולת ערכה, כן יוסיף להתנוסף בקרב האומה כולה, האורך הרוי יש שם במעשים כולם. כלומר, יותר אנחנו מבינים מהו האידאל, ואיך האידאל דווקא בא לידי ביטוי במעשים האלו, אז האומה תתחיל לחבב את המצוות. אבל אם אין שום אידאל, אין שום תכלית, ואתה מאמיס טונה של מעשים על כל אדם בישראל, בסוף הוא יתמרד. אתה מבין? דוגמה פשוטה. אתה אומר לילד שלך, קח את הכיסא הזה, תזיז אותו פה. קח את המזלג הזה, תשים אותו שם. קח את זה, את הבלון, תקשור אותו שם. די! ואתה מתסכל. כמה? כמה פקודות? ואתה אומר, תשמע, היום יש יום הולדת לאימא. זהו, גמרת את העבודה. הוא רץ, מתחוצץ פה, מתחוצץ שם, תולה בלונים, לקם, מצדר וזה. בכיף הוא עושה את זה. כי המטרה היא ברורה לו, והוא מבין שאי אפשר להשיג את המטרה הזו, לשמח את אמא, בלי כל סדרת המעשים האלה. אז אתה מעמיס על המשכן את הרייך מצוות. וכל מצווה זה רק בענייניו. יש לה פרטים, בפרטי פרטים, ואחרי רבנן. זה מיליארדי מעשים שאתה אמור לעשות. ואתה לא יודע מאן כל זה הולך, בשביל מה כל זה? זה יוצר מעמסה כבדה ללב שגורמת התמרמות. אנחנו אומרים קודם כל, צריך לתת את הדגש, במיוחד בדור הזה, שהוא דור משכיל, בירור המטרות. זה מה שנקרא לימודי האמונה. לימודי האמונה הזאת, זה ניסוח של הרב צבי המציא. הרב קוק היה קורא לזה המדע העיוני, הצד העיוני של הדבר. יש את הצד המעשי והצד העיוני, הרב צבי הביא, מה הוא התכוון? הכוונה לימודי ספרי אמונה. תודה.
שבגדול, תורת הרזים, תורת הנגלה, תורת המעשים, תורת המחשבות, חובות הלבבות, וכו'. זה מה שאומר פה, נשוב שוב על המיין המשפט. המעשים הם הבסיסים החומריים, הנושא הממשי, שהתיאוריה הגדולה הזאת מנחת בם את עוצרותיה. לכן, כפי אותה המידה שתתגדל להבנה התיאוריה, וזה אנחנו צריכים לעשות, להגדיל את ההבנה של התיאוריה של התורה, בגדלות החקר, בגדולת החקר. כלומר, לא עם סיפורי סבתות, יש הרבה שעסוקים וחושבים שללמד אמונה זה לרגש. ככה חושבים. אז הוא מספר סיפור, אדם היה לו סחטן, הוא הלך לרופא, הוא הלך לרב, הוא עשה לו אברה כדאור אבוסקופוס, הוא חוזר בשבוע, הופ, הסרטן נעלם, וואי, זה מרגש, נו, ומה יצא מזה? יש לך הבנה מסוימת עכשיו, של הנהגת השם בעולם, איך לפרשן את ההיסטוריה, במה להיות שותף, כן ציונות, לא ציונות, כן צבא, לא צבא, איך אפשר צבא, הרי יש תאומה, למה כן? איך אפשר ציונות, הרי יש תאומה, למה כן? נתת לו כלים, איך להתייחס למציאות? כלום. סיפורי סבתות. והם קוראים לזה שיעור אמונה. קשקשת. באופן פשוט, שיעור בתורה, בכל תחום, לא משנה. זה קודם כל, העברת אינפורמציה. יש אנשים שחושבים ששיעור תורה, משהו מיסטי. זאת אומרת, יש לנו פה 10 דקות במפעל להרביץ. תגיד, תגיד משהו. אז הוא לא יודע בדיוק הוא נגיד, הוא לא יכים תחום. אז הוא רק איזה משטר, איזה פסול, וזה. רגע, לפני שהתחלת לדבר, הייתה לך מטרה? רצית להעביר איזה מסר? רצית לקדם את הציבור שלך בצד יותר עליון בחיים? לא, הוא לא חשב על כלום. פשוט הוא לקח חוט, מחט וכמה גרביים, וקשר אותם אחד על השני. אתה בא ללמד מתמטיקה, נכנס לכיתה. יש לך מטרה מוגדרת. היום אני רוצה, אני אומר לעצמי, לפני שאני נכנס לכיתה, שכל התלמידים ידעו איך לפתור משוואה עם שני אלה. זאת המטרה שלי. לצורך כך, יש לי כל מיני שיטות דידקטיות. אני אתן משל כזה, ודוגמה כזו, ועוד סיפור לשעשע אותם אם צריך, כדי שלא ירדמו לי באמצע השיעור. אבל המטרה, בסופו של חשבון, יצאו עם הרכוש הזה בידיים. לפחות באותו יחס של רצינות צריכים ללמד תורה. באתי ללמוד עם חוט מוקסה, אני רוצה שידעו בדיוק להגדיר מה זה מוקסה מחמת מיוס, מה זה חסרון כיס וזה כולי כולי. באתי ללמד אמונה, אני רוצה שיבין בדיוק מה זה הנהגת הייחוד, מה זה הנהגה כזו, מה זה זה, מה זה זה. זה שיעור אמונה. זה עברת אינפורמציה. קודם כל, כמובן, לעטוף את זה בהרבה זיקות בשם, הרבה עירת שמיים, מתוך עירת שמיים, בשביל עירת שמיים, אבל קודם כל, שהמסר שלך יהיה קוהרנטי בשביל. יש איזה קשר בדברים שאתה אומר. זה שיעור אמונה. ואתה מצפה, כשאחרי שסיימת, התלמידים לוקחים את הספר, הם יודעים לפענח לבד. או שאתה מעביר איזו הרצאה מרתקת מעל הטקסט. זה באופן כללי, אני אומר, לאו דווקא בשיעורי אמונה, גם ללמד גמרא זה בדיוק בצורה. יש אנשים שמלמדים גמרא בצורה קטסטרופלית. כלומר, מעבירים איזה שיעור, הרצאה מרתקת, על כל מיני מהלכים בגמרא, והתלמיד הוא אפילו לא יודע לפענח את הטקסט, הוא לא יודע את המילים בארמית, ואחר כך הוא שמע הרצאה מאלפת של הרב, אבל איפה זה כתוב כל מה שאמר בטקסט? השיעור הזה שווה אפס. הוא לא שווה כלום. כי הרי הרב הוא לא יחיל עולמים, ימות באיזשהו שלב. והתלמיד ימצא את עצמו לבד. מי ילמד אותו הרב? חייב להפוך אותו שהוא בעצמו יודע להתלמד. אתה מלמד, זה דוגמית כל פעם, כל מיני תחומים. אתה נותן לו את הכלים. מה הטרמינולוגיה של הרב הזה? מה היסודות של החשיבה שלו? על פי מה? וכו' וכו'. ואחר כך, כל דף שיפתח בתורה שלו תורה, הוא ידע לקרוא לבד. זה שיעור בכל תחום, זה לא דווקא בתורה. גם במתמטיקה, בפיזיקה, בכל תחום זה ככה.
אתה נותן כלים לתלמיד כדי שידע להתמודד לבד עם החומר. ככה זה גמרא, ככה זה אמונה. ואמונה זה הרבה יותר מסובך. גמרא זה מוחשי. אתה רואה את המציאות מול העיניים, שור שנגח את הפרה, אתה רואה פה איזה פרה, אתה רואה שור, יש לך כלי מדידה, אתה לא יוכל יותר מדי ללכת לאיבוד, כי המציאות היא מוחשית. פה עסוקים רק במחשבות מופשטות. ומין, הרבה יותר קל לנווט קורקינט על הקרקע, מאשר כדור פורח באוויר, ולהחזיק את הקו, ולנסוע. לימודי אמונה בקלות, אתה יכול להתעופף, וגם שורש המרי ושורש האמונה. קו דק מאוד, בין אמונה עמוקה מאוד, לבין כפירה עמוקה מאוד. דוגמה, שכולם טועים בה. כוחי ועושה בידי עשני את החיל הזה. כפירה. מה זה, אתה לא מבין לקדוש ברוך הוא? כפירה. אמונה עמוקה מאוד, כוחי ועושה בידי עשני את החיל הזה, וזכרת כי השם מלדה כוח לעשות חיים. אמונה נמוכה מאוד, מה שאתה עושה זה שום לב כמיד, הכל הכל הוא עושה. שתמס. אתה עושה בכאילו, למעשה אתה עושה מריונטה, אין שום השפעה מה שאתה עושה. תעשה כדי להראות לקדוש ברוך הוא שרצית, השתדלת. אבל הוא עושה את הכל. זה אמונה של ילדים, אינפנטילית. אין לי טענה לילדים, כי ילד הוא לא מסוגל להביא מחשבה סבוכה. לכן, אני מלמד אותו את היסוד. אבא שלך חולה, הקדוש ברוך הוא רופא כל עושה מתחיל לעשות. תתפלל לקדוש ברוך הוא. הרופא, לא חשוב. הקדוש ברוך הוא ירפא אותו. שיתחבר למקור, שידע שהקדוש ברוך הוא המרפא, ואז הוא יתפלל בלב שלם. אחר כך כשהוא גדל, הוא מסוגל להבין מחשבה סבוכה יותר. אתה אומר לו, הקדוש ברוך הוא מרפא, ודאי, על ידי כישרונות הרופא. הוא מסוגל להבין את זה. סיבת הסיבות, הקדוש ברוך הוא, אליו אני מתפלל. מה אני מתפלל אליו? אתה חונן אדם דעת. שתכשיר את הרופא, נצליח בניתוח. זאת אמונה גדולה מאוד. של גדולים. אמונה של קטנים, קשה לא להבין. אז אתה מדבר איתו רק על הסיבה הראשונית. שיש אנשים שבחרו כקו אידיאולוגי להישאר בילדות. ונמנוע מנשים לגדול. להגיד כוחי וסמיידי, זה גאווה. אבל התורה אומרת את זה להפך. ואמרת כוחי ועוצם ידי עשני את החיל הזה. זה מצווה דאורייתא לומר. עם ההמשך. וזכרת כי השם אלוקיך הוא נותן לך כוח לעשות חיים. הנה יסוד. אז עכשיו נבטל ליסוד. יצאתם בידיים משהו בידיים. אני לא הייתי סתם מרגש אתכם. נחמד מאוד. אבל עם מה יצאתם? כלום. ככה מלמדים אמונה. זה יותר מסובך. זה לא שור שנגח דבר. זה מושגים מופשטים, וכל לימודי אמונה זה מושגים מופשטים, לכן הרבה יותר מסובך, לכן זה דורש עוד יותר, אני אומר, נוקשות המחשבה, והגדרות ברורות, וזה הרבה יותר מסוכן, כי אם למשל טעית בהבנה בלימוד הלכה, למדת לבד הלכות תפילין, הלכות הנחת תפילין, אין לך רב, למחרת אתה מגיע לבית כנסת מניח תפילין, אתה עושה שישה סיבובים, אנשים אומרים לך בלבדת הבחור, מה? עשית שש, שר שבע, בסדר, תקן. למדת אמונה לבד, איפה זה מתחשב? פה ופה. כלומר אתה מתחיל לבנות תפיסה מסוימת, על פי זה לפתח רגשות חיוביים ושליליים כלפי אותו נושא, ואתה לא יודע. אתה לא מדבר, אתה טיפוס מופלא. אתה ממשיך וממשיך בכיוון המעוות הזה, אבל אתה מניח תפילין כמו שצריך, וכל המצוות כלפי חוץ אתה עושה כמו שצריך, אבל אתה מבפנים, אני כפיר. אתה חושב שאלוהים יש לו גוף, אתה חושב שכשהוא נקבן, אתה חושב שכשהוא רחמן כפשוטו, ככה כתוב. ואתה חושב שהוא כועס,
אם אני אצבן אותו, הוא יכעס עליי. אז אתה עושה האנשה של האלוקות. ולאט לאט, אתה יוצר בתפיסה שלך אלים, שאליו אתה סוגל, ואתה עובד עבוד עזרה בטער. כל עבוד את השם. אתה עובד אלוקים שאתה הגדרת, שאיננו אלוקים בכלל. מכאן הסכנה הנוראה ללמוד אמונה לבד. אז היום, ברוך השם, מסרים פשוטים, שמסבירים. יש ספר הרב לינר וכולי שמסבירים שקשה לטעות, כל כך זה ברור. אבל פעם, למשל, הייתה לומד אורות לבד. יש להבין, זה סינית, אם לא קיבלת הדרכה. אם אין לך תורה שבעל פה, של מי שלמד ישר מפיו, ואחר כך הוא הביא לתלמידה ותלמידו העביר אליך. אין לך סיכוי להבין. אז היית מבין את זה להפך. וכשאתה מבין להפך, כך יש הנחיות מעשיות שאתה תיתן לדור. שהן לומדות לחלוטין את הכיוון של ההיסטוריה הישראלית. בגלל שהבנת לחוק. זה מאוד מאוד מסוגל. עד קטן, מלכות שבת, שאתה עשית עבירה, אתה עכשיו בקשורה לתאר פה. אמרת, תרצי, לפי הבנתי, לא תהיה גאולה לפני שתהיה תשובה. ככה אני חושב. לכן עכשיו לא עולים לארץ ישראל. ולכן אני מונע מכם לעלות לארץ ישראל. תחזור כאן הכל בתשובה. הבנתך גרמה 6 מיליון הרוגים בשואה. הבנתך מוטעת, בגלל שלא העמקת בלימודי אמונה, היא גורמת שלא תוכל להגיד בבית דין של מעלה, ידינו לא שפכו את הדם על הכלי הזה. יש השלכות הרות אסון בהלכות ציבור. אז אל תהי לשכוח את הפה שלך. לפני שחזרת את המולך 100,000 פעם, ושימשת תלמידי חכמים גדולים מאוד בלימודי אמונה. יש איזו השלכות גדולות מאוד. זה לא פחד קטן, נגעת במוקצה מחמת פיוס וזה. עזר בתשובה, פיסולה. או יסודה. ועדת גדולת ישראל. הלכת על מנה ותשמידו על אנשים. אם זה השורש של כל התורה, כל יסודות האמונה, איך זה שזה לא נלמד בחוץ? איפה בחוץ? אנחנו רואים אנשים רבים, מסכים רבים, שהם לא נוגעים ב... איך אומרים? ברוך הבא למועדון. 4,000 שנה צועקים על כך. ישעיה הנביא צועק על כך. תופסי התורה לא ידעוני. הם משווקים בכל המדיות כגדולי ישראל, אומר הקדוש, אני לא מכיר אותם, החבר'ה. הם לא מכירים אותי. תופסי התורה, לא ידעון. חובת הלבבות אומר אותו דבר. נסלת ישרים אומר אותו דבר. מהר"ל אותו דבר. במהלך כל הדורות היו גדולי ישראל שהיו ענקיים בלימודי האמונה. הם צעקו על כך שאנשים עוסקים בזוטות ושוכחים את העיקר. ככה הוא מתחיל בהקדמה לחובת הלבבות. בא אליי מישהו, התחיל להתפלפל, נושא הלכתי, צדדי, כזה או כזה, אומר, רגע, רגע. עד שאתה מגיע לפרט השולי הזה, ביררת על עצמך חובות הלבבות? חכה, אין לנו זמן למניקור ופדיקור, אבל את הלב, עכשיו זה פיקוח נפש, איבר שהנשמה תלויה בו, אתה עסקת בזה? ככה הוא מתחיל בהקדמה שלו. בעיקר המסלט נשארים, כולנו. כל גדולי ישראל שעסקו בחוכמת האמונה. ככה הרמב״ם. הרבה פעמים הרמב״ם מעריך בזה יסוד. אומר, טוב, הייתי חייב לעשות, כי זה הדבר הזה חשוב ויקר בעיניי יותר מכל. והרמב״ם, אתה רואה, גם בחוץ ממורה נבוכים, גם יד החזקה שלי, לכאורה, זה ספר הלכה נטו. מתחיל באמונה ומסיים באמונה, קודם כל. ללכות בהתחלה בסודי התורה, בסוף ללכות משיח. שתבין באיזה אווירה, באיזה ספירה אנחנו טובלים. מכן, כמעט בסוף כל נושא, הוא מסיים את דברי הגדה. שימו לב, באופן סיסטמטי. דבר ללכות מזוזות, בסוף הוא מדבר, יש אנשים שדוחפים שם, שהם עושים מלאכים, ולא הבינו מהי מזוות המצוות המזוזה, הם חושבים שהמצוות שומרת, דוחף, זה יסוד נדע. הכל זה תבול. עכשיו כל השס הבבלי, למה נקרא בבלי? הוא בלול מהכל. הרי לכאורה השס זה, זה מלמד אותנו מה לעשות. אתה רואה שהוא כל כולו מזוג עם הגדות. כל הזמן. זאת תורת האמת, וכל גדולי ישראל המיוקיים, תמיד.
שלטו בכל התחומים ביחד. כמו שלך גוף ונשמה, גם התורה יש לה גוף ונשמה. הגוף זה הלכה, הנשמה זה הדיוט. קוראים לזה, קוראים לזה בעברית שיחה השתדלס. כן, אבל זה, לפי מה שהבנתי, מה שראיתי זה קורות הדורות אומרת, יש לו מקום, זהו אדם שנעמוד קצת ובפרנסה ו... זאת אומרת, אתה צריך להבין, הוא ברכך השם אלוהיך וכל מעשי ידיך. אפשר לבסוף. אין בכת השם מנהל מעשי ידיך. אבל אתה צריך תמיד לזכור. גם המעשה המרבי ביותר שאתה עוסק בו, יחסית למה שהיה צריך להשקיע, לא היה לך סיכוי להצליח לולי השם עוזרו. בוא, הנה הדוגמה הבולטת ביותר, זה התקופה שאנחנו נמצאים בה במשבר של הקורונה. נלקחו כל מיני אמצעים של זהירות וכו', וברוך השם התגברנו לכל. בצורה מזהירה. פי מאה מכל מדינה אחרת. כל אדם שיש לו שכל, שמצוי קצת במדרה, ודיברתי עם כמה רופאים, אמר לי, אין שום הסבר רציונלי שקורה. עם כל אמצעי זהירות, לא היה שום סיכוי. מה עוד שהמשמעת הישראלית היא לא בשיאה, ביחס לאומות העולם. ובכל זאת, לא קרה כלום. צריך לעשות מסיבת הודעה אדירה לקדוש ברוך הוא. כי לא קרה כלום. צריך להבין את זה. כי מה שנפלו לצערנו כ-260 שמתו בזה, הקברנים אומרים לי, חברות הקדישה, שבתקופה הזו יש הרבה פחות מתים בתקופות אחרות. כלומר לא קרה כלום. מה זה משנה שהוא, מה, שהוא מת בתאונת דרכים או שהוא שמת בקורונה? קיצור, מלאך המוות יצא לגמור, יצא לחל"ת. הוא לא עובד. הוא עובד 25% מהזמן. נס ובניסים, מה שקורה. אנחנו משתדלים, ומשתדלים מאוד. וביבי נתניהו שנראה חמה בטוב ונעימים, קרא את עצמו יום ולילה להציל את כלל ישראל. אבל יחסית, הסכנה הנוראה של המגפות, שהייתה מגפה בתקופת מלחמת העולם, 50 מיליון מתים היו ממנה. ופה 200 איש. תסתכלו במדינות אחרות בכל. אז זה מה שזה מה לומר לך, חוב את הדברות. לא מה לומר לך, אל תעשה כלום, תהיה בטלן. מה שאתה עושה, ותעשה ברצינות, תדע לך שזה רק השתדלות. תנו לי השם עוזרו, זה לא יעזר כלום. אתה חייב לעבוד, כמו שעשינו פה. לקחנו כל האמצעים של בטיחות, ועשינו דברים מפליאים. במסרות נפש אין קץ. לכל הצפת הרפואי. ובכל זאת, יחסית לדרך של התפשטות המגפות, זה נס שבניסים בשבילה. וככה זה כל זה. יש שמירה מיוחדת על יושבי ציון. אנחנו רואים שלצערנו יהודים מחוץ לארץ, נפלו, נפלו כמה זבובים. אפילו יותר מגויים, שתדעו לכם. יש מדינות שהיהודים נפלו פי 10 מגויים. מופקרים. ככה באמריקה, ככה בצרפת, ככה במרוקו. מלא, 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 אלפים בתקופה הזאת. זאת אומרת, האוכלוסייה היהודית, למשל במרוקו, מהווה 0.1%, 10% מהמתים זה יהודים. בגלל האוכלוסייה של אלו שמתו. כלומר שאומר פי 100. ופה, כלום. ממש כלום. עדיין ליבנו עם כל אלו שאיבד את היקיר שלו וכולי. אבל זה נקרא כלום, צריך להבין. הצפי היה עשרות אלפים של מתים עם מגפה כזו במדינת ישראל. 260. ולאט לאט אנחנו משתתים. מה קרה שמשתתים? אני מושג. משתתים, כל יום זה יורץ. פשוט המגפה יורדת. המונשמים יורדים, החולים יורדים, והמבריאים עולים, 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 עולים. זה נס, זה לא עולה. היה ראוי לעשות סעודת כנס אדיר בכותל שראש הממשלה יבוא להודות לקדוש ברוך הוא, כי הוא יודע בדיוק את הסכנות הנוראיות שהיו צפויות. הוא ראה שלא קרה כלום. דווקא הוא מודע לכך. היה רעיון בטלוויזיה שהתקילו אותו. אז הוא אמר, אני מרים עיניים לשמיים, שהשם יעזור.
והייתה שם מראיינת נודניקית. אז היא אמרה לו, צריך לסמוך על מכון ויצמן ולא על השם. הוא ענה לה, גם במכון ויצמן מתפלל. אז הוא מאמין. מי שרואה את הניסים האלו, הוא לא יכול שלא להגיד. אפילו בן גוריון אמר, מי שלא מאמין בניסים הוא לא ריאליסט. כי הם יודעים ממה נלחמנו, מה עם סכינים וסירים בידיים, וממול היום, היה צורות וחומשות. טוב, נמשיך. לא נמשיך. טוב, כל טוב. רוצה לגמור את הפסקה? לא, לא. למה זה לא מפסיק זה?